את השיעור הזה לאיזשהו מפגש בין הנושא הכללי שלנו כל שבועה, שהנושא שלנו בחודשים האחרונים זה הנושא של נשים גדולות במקרא, וזה מצד אחד. ומצד שני, אנחנו נמצאים ממש בערב תענית אסתר, אז אנחנו רוצים לדבר על מגילת אסתר. אז לפעמים יש לי שיעורים שקשה לי לשדך את הנושא הכללי לחג או למועד שאנחנו עומדים לפניו. אבל במקרה הזה זה כמובן קל מאוד, כי אנחנו רוצים לדבר על נשים גדולות במקרא, ואנחנו מדברים על אסתר. אז אם ככה, מה יותר מתאים בליל תענית אסתר מאשר לדבר על אסתר המלכה? אז זה יהיה הנושא שלנו לשיעור הקרוב. ואני ארצה לבחון את הדמות של אסתר, נכתב עליה הרבה מאוד, מהרבה מאוד זוויות והרבה מאוד בחינות. אני ארצה לעקוב בשיעור הקרוב אחרי איזושהי תופעה מאוד מעניינת שאנחנו רואים בדברי חכמים, זיכרונם לברכה, כשהם עוסקים בדמותה של אסתר. אז אם אנחנו נסתכל במקורות ש... שאני מעלה עכשיו, קצת. אז במקור הראשון יש פרק תהילים, לכאורה פרק, פרק תהילים, פרק כ"ב, לא קשור לכלום, והפרק מתחיל כך, למנצח על אילת השחר, מזמור לדוד. וזה מזמור שמתחיל בצורה ככה מאוד uh, קשה, עצובה. אלי אלי, למה עזבתני, רחוק מישועתי, דברי שאגתי. אז המשורר, דוד, הוא, הוא אומר, לא, אלי אלי, למה עזבתני? אני מרגיש רחוק ממך, רחוק מהישועה שלך, אני שואג אליך. אתה רחוק, אז צריך לצעוק, לשאוג, כדי להגיע אליך. יש eh, חלק מאיתנו שאולי מכירים את המנהג, שבפורים, במקום שיר של יום, אומרים את המזמור תהילים הזה, למנצח על איילת השחר. מה הקשר? אז רש"י אומר שרבותינו דרשו את הפרק תהילים הזה על אסתר. למה? אז זה גמרא, במסכת יומא, דף כ"ט עמוד ב'. תקשיבו היטב, תקשיבו היטב. אמר רבי אסי, למה נמשלה אסתר לשחר, כלומר לבוקר, לשמש, לומר לך, מה שחר סוף כל הלילה? אף אסתר סוף כל הניסים. זו גמרא משונה ביותר. אני רוצה שננסה להבין אותה. עוד פעם, מה אומרים לנו? בסוף הלילה מה מגיע? השחר, נכון? כלומר ההתחלה של הבוקר. אז מצד אחד, סוף הלילה זה הזמן הכי שחור, החושך הכי גדול הוא דווקא בסוף הלילה, כי באמצע הלילה יש לך את הירח. יש לך אולי יותר כוכבים, ממש לפני הסוף של הלילה זה הזמן החשוך ביותר. כל מי, ש, כל מי ששמר במשמרת בצבא, אז הוא יודע שהכי קר והכי חשוך זה בדיוק בזמן שלפני עלות השחר. אז השחר הוא הסוף של הלילה. אותו דבר אומרים לנו חכמים, אומר רבי אסי, אסתר היא סוף כל הניסים. זאת אומרת, במשל של רבי אסי, הם הניסים הם כמו הלילה, נכון? בלילה יש ניסים, והבוקר וה, עולה, ואז מה? ואז אין ניסים. אבל, שיש ניסים שעולים על כל דיון. אבל זה, זה נראה שצריך להיות בדיוק הפוך. כי אם כבר, אז כשיעלה הבוקר יהיו הרבה ניסים. בלילה אין ניסים, בלילה יש... חושך הקדוש ברוך הוא לא מתגלה, ואז בבוקר, נכון, יהיה לנו הרבה ניסים. במקום זה, אומר לנו רבי יעשי, אסתר היא הסוף של הלילה, כלומר, היא הבוקר היא הזריחה, ולכן היא סוף הניסים. יש פה סתירה מאוד עמוקה בתוך דבריו של רבי יעשי. ואני רוצה להקדיש את השיעור הזה לניסיון להבין את הדמות של אסתר, לאור הסתירה הזאת, הרי זה, אתם מבינים שזה בכוונה? זה לא בטעות יצא לו. תראו עוד, או, חז"ל חוזרים על הדבר הזה בכמה הקשרים, תראו עוד הפעם. הפעם היא מסכת מגילה, המסכת שעוסקת בפורים, במגילת אסתר, דף י"ג עמוד א', רבי יהודה אומר, הדסה שמה. אז למה נקראת שמה אסתר? אז אתם יודעים, מגילה אומרת, נכון? שהדסה היא אסתר. היה לה שם, כמו שלחלק מאיתנו יש, שם עברי, שם יהודי, ושם אה, אה, לועזי. אז יש אנשים שיש להם שני שמות, אה, שם שמשתמשים בו בין היהודים, ושם שמשתמשים בו עבור הגויים. אז גם היא הייתה נקראת הדסה, זה השם היהודי שלה, ואסתר זה השם הפרסי, זה הפשט. אבל חז"ל, תראו איך הם דורשים את זה, למה נקרא שמה אסתר? על שם שהייתה מסתרת דבריה, שנאמר אין אסתר מגדת את אמה, המ... אסתר מלשון מסתתרת או מסתרת. רבי נחמיה אומר, הדסה שמה, ולמה נקרא אסתר, שהיו אומות העולם קוראים אותה על שם אסתהר. המילה אסתהר היא מילה בפרסית, שהמשמעות שלה זה כוכב השחר. אסתהר. אנחנו אולי מכירים את הסיהרה. אסתהר uh, זה כוכב השחר. אז קודם כל זה מזכיר לנו את איילת השחר, שראינו שחכמים אמרו שאסתר זה איילת השחר. אבל דבר שני, אתם רואים עוד פעם את הסתירה הזאת, נכון? האם אסתר היא מסתתרת, או שאסתר היא כוכב השחר, היא זורחת? אז יש באסתר שתי בחינות, יש כפל פנים. ואם אנחנו רוצים להבין איך חכמינו ראו את אסתר, עלינו לעמוד על כפל הפנים הזה, לנסות לפענח אותו, להבין את המשמעות שלו. עכשיו בואו נראה איך אני מגדיל את הדבר הזה, כי זה כל כך קטן יצא, למה זה כל כך קטן? אז עשיתי לכם טבלה, אני רוצה לעבור ביחד איתכם קצת על, ההגד... על, ה... על ההגדה, אני... על המגילה, אני כבר בפסח, על המגילה, ולראות ולראות איך חז"ל ראו את העניין, בוא נראה איך אנחנו, הנה אולי נגדיל את זה, עדיין זה קטן מאוד, נכון? איך עכשיו רואים את הטבלה? אוקיי, אז אני רוצה להראות לכם פה את הטבלה הזאת, יש לי פה ארבע השוואות בין... מרדכי לבין אסתר, ארבע השוואות בין מרדכי לבין אסתר, כולם מהחלק הראשון של המגילה. כלומר, עד הרגע שבו אסתר נכנסת לאחשוורוש. השוואה ראשונה, בשלב, מה שקוראים לו בלועזית, הפרזנטציה. כשמציגים לך את הדמויות, בתחילת המגילה. אז איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי, בן יאיר, בן שמעי, בן קיש, איש ימיני. תראו איך המגילה מציגה את מרדכי. למרדכי יש זהות יהודית מאוד ברורה. קודם כל, הוא איש יהודי. איש יהודי היה בשושן הבירה. דבר שני, הוא יודע מי ההורים שלו. הוא יודע מאבא שלו, הוא יודע מסבא שלו, הוא יודע מי הסבא-רבא שלו, והוא יודע מאיזה שבט הוא. הוא שבט ימיני, כלומר, שבט בנימין. בנימין. כן, איש מיהודה, משבט בנימין. זה מרדכי. לעומת זאת, תראו את אסתר. ויהי אומן את הדסה יסתר, בת דודו, כי אין לה אב האם. על הדסה לא כתוב שהיא אישה יהודייה או איזושהי, ו ואין לה אב האם. עכשיו, במקום אחר כתוב, אנחנו יודעים שהיא הבת של אביחיל, אנחנו יכולים לדעת מי, אבל כשהמגילה מציגה אותה, אתם רואים את ההבדל החריף שבין מרדכי לבין אסתר. מרדכי יש לו זהות ברורה מאיפה הוא בא ולאן הוא הולך ומי הוא. ואסתר אין לה אהבה אם. השוואה הבאה, מרדכי, כשהמן רוצה שכולם ישתחוו, אז מרדכי יושב בשער המלך ולא קם ולא זע ממנו, נכון? מרדכי מתנגד להמן. הוא לא מוכן להשתחוות, הוא לא קם ולא זע, אי אפשר להזיז אותו. לעומת זאת, על אסתר מה כתוב? ותלקח אסתר אל בית המלך. אסתר היא פסיפית. לוקחים אותה. מרדכי לא ינוע, לא יקום ולא יזוע, ואת אסתר לוקחים. הלאה. השוואה שלישית, או ניגוד שלישי. על מרדכי, כאשר הוא לא משתחווה, עבדי המלך שואלים אותו מדוע אינך מקיים את מצוות המלך להשתחוות לאמן, ומה הוא אומר להם? כי הגיד להם אשר הוא יהודי. לא, אין לו בעיה, הוא מספר לכולם, תדעו לכם למה אני לא משתר, אני יהודי. ואסתר מה? כולנו יודעים, עושה במסתרים דבריה, נכון? ראינו את זה מקודם. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה. עכשיו, מרדכי הוא זה שאמר לה לא להגיד, אבל הניגוד בדמויות שלהם הוא חריף. מרדכי הוא אדם יציב, חזק, איתן, שורשי, ואסתר נראית כמו מישהי שאין לה שורשים והיא נושבת ברוח ולוקחים אותה והיא הולכת, היא לא מספרת. והשיא של הניגוד מגיע, אני כמובן לא חוזר על כל הסיפור של המגילה, אני מניח שהסיפור של המגילה מוכר, כן? אז כמו שאנחנו יודעים, המן מוציא את הצו להרוג את כל היהודים ומרדכי שומע על הדבר הזה והוא עושה... עצרות צום ותפילה ושק ואפר יוצא לרבים ומרדכי מגיע לדבר עם אסתר בשער המלך והוא מגיע לבוש שק. עכשיו זה כמובן עושה הרבה רעש כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק. עכשיו בסדר, מרדכי לא כזה מתחשב במה שמקובל ומה שלא מקובל. כולם משתחווים והוא לא משתחווה. אבל אסתר, כמו שראינו לכל אורך הדרך, אסתר מקבלת את החיים של מה שמסביבה. לא אומר בכך שהיא שמחה בזה, אבל היא לא מפגינה שוני מהתרבות שמסביבה. היא לא מספרת מי היא. היא נותנת שיקחו אותה, שיוליכו אותה, שיביאו אותה, שיחזירו אותה. ולכן הם מגיעים לקונפליקט, לעימות. כשמרדכי מגיע עם שק לפני שער המלך, ואסתר אומרת לו, עזוב, תוריד את השק ותתלבש. ותיתחל לך למלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי, ולהסיר שקו מעל הפ... עכשיו רבותיי, מרדכי לא צריך בגדים, הוא יש לו בגדים בבית. הוא בא עם שק בכוונה, כדי להעיר ואסתר אומרת לו, ששש ולא שימו לב, כן, תלבש מהר בגדים. עכשיו דבר מעניין מאוד. הניגוד הזה פותח לנו פתח להתחיל להבין מה בעצם עובר על הדמות של אסתר במגילה. אסתר, כמו שחכמים אמרו בתחילת המגילה, היא נסתרת. האישיות שלה מוסתרת. היא לא מחצינה החוצה, לא מה היא חושבת, לא מי היא. החז"ל, יש להם מדרש מרתק. חז"ל אומרים, ובמות אביה ואמה לקחה מרדכי לו לא לבת, תנא משום רבי מאיר, לימדו משם רבי מאיר, אל תקרי לבת, אלא לבית. אז בלשון חכמים, ביתו של אדם זוהי אשתו. אז חז"ל לומדים שמרדכי ואסתר היו בעצם נשואים. וממשיך המדרש והגמרא, וממשיכה ודורשת. כתוב שאסתר לא הגידה את המוות מולדתה, כי מרדכי אבינו, כי מרדכי, סליחה, ציווה עליה, מרדכי דודה ציווה עליה, שלא תגיד, כאשר הייתה באומנה איתו. מה זה הביטוי הזה? כאשר הייתה באומנה איתו. אומרים חז"ל, אמר רבא בר לימה משמי דרב, שהייתה עומדת מחיקו של אחשורוש, וטובלת ויושבת בחיקו של מרדכי. תו, זה מדרש... אני לא יודע אם הכוונה פה לתיאור היסטורי. אם זה תיאור היסטורי, הסכנת חיים שמרדכי ואסתר לקחו על עצמם היא פי כמה וכמה מאשר לא להשתחוות להמן. אתם יכולים לדמיין לעצמכם מה המשמעות שהמלכה אה, מרשה לעצמה ללכת בלילות לבית של איזה גבר אחר? אה, אה, זה הרי דבר שהוא אה, קשה מאוד. קשה מאוד לעיכול. אולי אין הכוונה פה למדרש שצריך להבין אותו כפשוטו. אולי כן, אבל אולי אין הכוונה פה, או לפחות לא רק למדרש שצריך להבין אותו כפשוטו, אלא גם לאמירה עקרונית של חכמים. חכמים אומרים, אל תחשוב שמרדכי ואסתר הם רבים ביניהם. זאת אומרת שלמרדכי יש את הרעיון הזה שצריך להיות איש יהודי, שכולם יודעים שהוא יהודי, והוא מפרסם שהוא יהודי, והוא לא יכרע ולא ישתחווה. ואסתר אומרת, לא, לא, אתה טועה, צריך להשתחוות, כן, וצריך ללבוש את הבגדים של הרגילים, ו וצריך לתת להם לקחת אותך. לא, הגמרא אומרת, הם היו נשואים. אני אנסה להסביר למה הכוונה. הכוונה היא ששניהם פועלים לשם מטרה אחת. הם חלק מבית אחד. הם שתי פנים של אותו מטבע. והמטבע הוא השאלה איך יהודים שורדים בגלות. שאלה לא פשוטה. איך יהודים שורדים בגלות? ויש פה שתי מתודות איך לעשות את זה. המתודה אחת היא, אנחנו נשאר יהודים אצבע בעין של כולם. ככה אומרת. מרדכי, נכון? אנחנו לא נכרע ולא נשתחווה ואנחנו איש יהודי, בסדר? ואתם מכירים אולי את כל הציורים האלה של האגדות עם מרדכי, עם קפוטן ועם פאות מסלוסלות. אני לא יודע אם היה לו קפוטן או לא היה לו קפוטן, אבל הציורים יש בהם משהו מאוד נכון כי המגילה מציגה את, את מרדכי כאיש שהיהדות שלו צועקת החוצה. עכשיו, אני יודע, יש כאלה שאומרים, השם מרדכי הוא לקוח מהשם מרדוך. שהוא אליל בבלי. אז לא קוראים, למרדכי לא קוראים, אה, לא קוראים לו מוישלה, כן? אז זאת אומרת, גם משה הוא שם מצרי. הם <laughs> כן, לא קוראים לו, אין לו שם יהודי מאוד בולט. <laughs> כן, אין לו שם יהודי מאוד בולט. אבל גם אם, אני לא יודע מה ההורים שלו חשבו כשהם נתנו לו את השם, אבל בכל אופן, מרדכי עצמו כתוב במגילה שהוא איש יהודי, וכל המגילה משדרת את המסר הזה. ככה אני חושב. כל המגילה משדרת את המסר הזה. מרדכי מאמין שההישרדות של העם היהודי בגלות זה על ידי, איך חז"ל אמרו על היהודים במצרים, שלמה הם שרדו, בזכות מה הם ניצלו, שהיו מצוינים, כלומר הכוונה מיוחדים, יוצאי דופן, בלבושם, בשפתם, במנהגיהם, הם היו משמותם, הם היו מיוחדים. אז מרדכי אומר, היהודים צריכים להיות יוצאי דופן. אסתר אומרת, לא, לא, אתה, אתה טועה, זו טעות קשה מאוד. אם היהודים יהיו יוצאי דופן, מי שבולט יכול לחטוף על הראש. הדרך הנכונה לשרוד בגלות זה להוריד את הראש. וזו שאלה גדולה. זו שאלה גדולה. איך הדרך הנכונה, ויהודים, תראו, יהודים לאורך הגלות, הם פעם ניסו ככה ופעם ניסו ככה, הם חטפו גם ככה וגם ככה. אבל זאת שאלה מאוד גדולה. וחכמים ומור... אומרים שמרדכי ואסתר היו נשואים. אני חושב שזה רעיון מאוד מעניין. הם אומרים, זה לא שאסתר רוצה להתבלל, חס וחלילה. אסתר נשואה למרדכי, הם פועלים לאותה מגמה. <אז> אבל מתוך <אז> תפיסות <אז> שונות לחלוטין <אז> של איך להגיע למטרה הזאת. אני מדלג פה על אחד מהמקורות, גם מקור מעניין, אבל אני, אני מדלג עליו כרגע. ו... הדבר הזה מגיע, בסופו של דבר, שתי התפיסות השונות האלה מגיעות למתח, הן מגיעות להתנגשות. ברגע המכריע הזה, באמצע המגילה, כשמרדכי מגיע עם שק ואפר לשער המלך, ואסתר שולחת להלביש אותו. כנראה אסתר לא יודעת בכלל מה קורה. אז מרדכי, עכשיו היא נמצאת בארמון המלוכה, אבל היא לא יודעת מה קורה. ומרדכי צריך, סליחה, להסביר לה. אז מרדכי שולח להגיד לה את כל הכסף אשר אמר המן נשקול על גנזי המלך ביהודים לעבדם ואת פתשגן כתב הדת אשר ניתן בשושם להשמידם נתן לו לשליח, להתך, להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך, להתחנן לו ותראו מה, ולבקש מלפניו על עמה. הוא אומר לה, את כבר לא יכולה יותר להסתיר. את חייבת לגלות מי את. תיגשי למלך ישר ותגידי לו. תבואי אל המלך, תתחנני, תבקשי על עם ישראל. ואתה חולך ואומר לאסתר את דברי מרדכי, ואסתר אומרת לצוות למרדכי, תראה, כל עבדי המלך והמדינות המלך יודעים שמי שיבוא לחצר הפנימית ולא ייקרא, אחת דתו, להמית. ואני אומרת לו, אסתר, לא נקראתי לבוא אל המלך, זה שלושים יום. היא או, אומרת לו, תשמע, אני חיה לפי הכללים של הארמון, <מח> ובכללים של הארמון אתה לא יכול סתם לגשת אל המלך. <מח> אתה, מרדכי, מרשה לעצמך לעשות מה שאתה רוצה. אתה משתחווה? אתה לא משתחווה? יש צרות? יש בעיות? אני, כל החיים, איך אני עובדת? לפי הכללים של התרבות שאני חיה בתוכה. והכללים אומרים שאסור לי לבוא אל המלך עכשיו, כי לא, הוא לא קרה לי כבר חודש. עכשיו, פה זה מגיע להתנגשות. פה זה מגיע להתנגשות. כי מרדכי אומר, את צריכה לפעול בתור יהודייה? ואסתר אומרת, לא, אני לא יכולה, כי אני כפופה לכללים הפרסיים. ומרדכי אומר, ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, משפט קשה מאוד, הוא אומר לה, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. כי אם אחרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. ואת ובית אביך תאבדו, ומי יודע אם לעת כזאת יגעת למלכות. ובפסוקים האלה אפשר לדבר שיעור שלם רק על הפסוקים האלה. מה זה מקום אחר? כן? מאיפה תבוא הישועה? על מה מרדכי חושב? וזה לא הנושא שלנו כרגע. אני רוצה לדבר על החצי הראשון של הפסוק. הוא אומר לדבר נוראי. אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. מי? למה אתה מאשים אותה בדבר הזה? הרי במה מרדכי מאשים אותה בבגידה לא פחות. הוא אומר לה, את חושבת שאת תברכי לבית המלך ואנחנו כולנו ניהרג. היא לא חושבת את זה, היא לא אמרה לו שזה מה שהיא רוצה שיקרה. היא אמרה לו שהיא לא יכולה לבוא אל המלך, זה מה שהיא אמרה לו, זה הכל. <laughs> למה הוא לא הולך אל המלך? בבקשה, מרדכי, תפרוץ לתוך הארמון, נראה אותך, נראה, תלך אל המלך. כמו שאתה לא יכול, גם אני לא יכולה. זה מה שהיא אומרת. למה הוא מאשים אותה בהאשמה כל כך חמורה שהיא מדמה בנפשה להימלט בית המלך מכל היהודים? התשובה לשאלה הזאת זה שמרדכי מזהה, הוא אומר, תראי, יש דבר אחד לבוא ולהגיד שאנחנו בגלות, צריך לשחק לפי כללי המשחק של הגויים, אסור להרגיז אותם יותר מדי, בסדר, על זה יש לנו ויכוח, הוא אומר לה, לי ולך. ואני מסכים שאת צריכה ללכת לפי הכיוון שלך, יותר מזה, אני אמרתי לך לא להגיד, נכון? עד עכשיו. אז זו גישה לגיטימית. אבל יש רגע, אומר לה מרדכי, שבו יש רגע אמת, רגע מבחן, שבו אם אתה ממשיך לשתוק, אם אתה ממשיך לשתוק, אז, אז אתה לא רק מקבל את כללי המשחק הפרסים, אתה נהיה פרסי. זה רגע האמת. אם את שותקת, אם את שותקת עכשיו, אם החרשת החרישי בעת הזאת, אז, אז זה אומר שאת את הצטרפת לבית של המלך. יש לקבל את הכללים ויש לקבל את המהות. אז אוקיי, את רוצה לקבל את כללי המשחק, בסדר. אבל יש רגע שבו חייבים להרים, איך אומרים היום, דגל שחור. ואם אתה לא מסוגל להרים את הדגל השחור ברגע הנכון, אז, אז אתה כבר לא איתנו. ועכשיו הוא אומר לה, ואז, אל תדאגי, היהודים יסתדרו. אבל השאלה היא מי את? השאלה היא מי את? היהודים יסתדרו, רווח והצלה יעמדו ליהודים במקום אחר. אבל מה איתך? את יהודייה או לא? או שאת נהיית פרסית? ואת אומר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן. צומו עליי אל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים לילה ויום, גם אני ונערותיי אצום כן, ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדת, וכאשר עבדתי, עבדתי. לכאורה אסתר נכנעת לגמרי, אומרת למרדכי בסדר גמור, אני... אתה צודק. אני אבוא אשר לא חדת, נגד החוק. סליחה. וחז"ל דורשים, ויהי ביום השלישי. ותלבש אסתר מלכות, כן, זה פסוק קצת משונה, מה זה ותלבש אסתר מלכות? היה צריך להיות כתוב, ותלבש אסתר בגדי מלכות. מה זה ללבוש מלכות? אז אומרים חז"ל, אלא שלבש, שלבשתה רוח הקודש. מלכות זה מלכות השם. כלומר, אסתר מתלבשת לא רק בבגדים, היא מתלבשת מבפנים. נכנס ברוח חדשה, יש עוד מדרש יפהפה, אני רוצה לשתף אתכם. אמר רבי יוחנן, שלושה מלאכי השרת נזדמנו לה באותה שעה. אחד הגביע את צווארה, <laughs> תחשבו, כן, הגביע את צווארה. עד אז היא הייתה, היא הייתה הולכת ככה, היא הייתה הולכת כפופה. לא לעשות יותר מדי רעש. ויהי שלושה מלאכים, אחד מגביה את צווארה, אחד מושך עליה חוט של חסד, ואחד שמתח את השרביט של אחשורוש, כי אחרי כל הדברים האלה באמת זה היה משימת התאבדות, כן? היה צריך שאיזה לש... מלאך ישפיע על אחשורוש להושיט את השרביט. עכשיו, אבל האם באמת אסתר קיבלה לגמרי את דעתו של מרדכי? ממש לא. זו נקודה מאוד חשובה. ויהי ביום השלישי. ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך. והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית. וייחירות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר. נשא חן בעיניו, ראש את המלך לאסתר את שרביט הזהב, אשר בידו, ותקרב אסתר, ותיגע בראש השרביט, ואומר לה המלך, מה לך אסתר המלכה? מה בקשתך? עד חצי המלכות ועינתן לך. מה מרדכי אמר לה, לה להגיד עכשיו? אני יהודייה. אתה רוצה להרוג את העם שלי, בבקשה תפסיק להתחנן על עמה ועל מולדתה. נכון, זה מה שהיא הייתה צריכה לעשות עכשיו. מה במקום זה היא אומרת לו? ואת אסתר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. מה זה? מה משתה פתאום? מרדכי אמר לך לגשת אליו. זה הגישה של מרדכי, נכון? דוך. מרדכי זה דוך, הולכים ישר. תבואי אליו, תגידי, אני יהודייה, אני מעם ישראל, המן רוצה להרוג אותנו, טה-טה-טה. אסתר לא עובדת ככה. היא מוכנה לגשת אל המלך, אבל היא תעשה את זה כמו שעושים את זה בפרס. הגמרא במסכת מגילה, בדף ט"ו עמוד ב', נותנת כמה וכמה נימוקים. למעשה הזה של אסתר. אני אקרא את זה בזריזות. תראו, הרבה מהמקורות פה בקלות אפשר להעביר עליהם כל אחד שיעור, אבל אנחנו רוצים לקבל תמונה מלמעלה. אז אני אקרא את הגמרא הזאת יחסית בזריזות. יבוא המלך ואמן אל המשתה, תנו רבנן, למדו חכמינו. מה ראתה אסתר שזימנה את המן? מה את עושה את זה? רמוד החי אמר לך, תיגשי אל אחש שבראש דברי איתו. מה את עכשיו עושה משתה עם המן? מה את מנסה לעשות? רבי אליעזר אומר, פחים טמנה לו. כלומר, היא עשתה לו מלכודת. שמה הוא יבוא למשתה, ואז אולי ידבר איתה, הוא ייפול על המיטה, אחשוורוש יגיד, נכון, גם את המלכה עם היא בבית, זה המלכודת. ככה אומר רבי אליעזר. רבי יהושע אומר, מבית אביה למדה, שנאמר, אם רעב שונאך, האכילה הוא לחם. כלומר, אם אתה עושה טובה לשונא שלך, אתה מסבך אותו. אז בזה שהיא עשתה טובה לאמן, היא שמה אותו במצב שהוא לא יכול להתמודד איתו. רבי מאיר אומר, כדי שלא איתו לצא וימרוד, היא רצתה אותו לידה, למה? שתוכל לשמור עליו. אם היא הייתה מדברת עם אחשורוש, ואחרי זה אחשורוש היה ניגש לאמן, איך תדע, אמן היה משכנע אותו הפוך. אבל עכשיו כשהיא נמצאת שם, היא לא תיתן לאמן לדבר. רבי יהודה אומר, כדי שלא יכירו בה שהיא יהודית. זה הכל עדיין חלק מהמשחק של ההסתתרות, אז היא מזמינה גם את אמן. איזה יהודי שפוי יזמין את אמן, נכון? רבי נחמיה אומר, כדי שלא יאמרו ישראל, אחות יש לנו בבית המלך ויסיחו דעתם, מנ... בכלל זה, זה נגד היהודים, <laughs> זאת אומרת, שהיהודים יפחדו. מה היא מזמינה את המן? אולי היא באמת עברה לצד השני? ימשיכו להתפלל. רבי יוסי אומר, כדי שיהיה מצוי לה בכל עת, שאפשר יהיה להרוג אותו. רבי שמעון בן מנסי אומר, אולי ירגיש המקום ויעשה לנו נס. רבי שאובן קורחה אומר, אמרה, אסביר לו פנים, כדי שייהרג הוא והיא. זו אולי הנקודה החשובה ביותר. למה היא הזמינה את המן? שאחשוורוש יתחיל לשאול את עצמו. <אז> אם, אם היא עושה מפגש זוגי שלי ושלו, ופתאום היא מזמינה עוד איזה גבר, מה, מה הולך כאן? מה זה? נכון? <אז> כל אחד מאיתנו ישאל את עצמו. אם בן או בת הזוג שלו היו מזמינים אותו לדייט, כן? בבית קפה. אבל אנחנו רוצים לצרף עוד <laughs> מישהו. מה זה? עכשיו, אתה מדבר על מלך פרנואיד כמו רכשוורוש, שהרג את ושתי רק כי היא לא הסכימה לבוא לפניו, אז זה מדובר באדם שהראש שלו חושב כבר בכיוונים האלה. רבן גמליאל אומר, מלך הפכפכן היה, הוא גם שינה את דעתו כל הזמן. אז עכשיו הוא אוהב את המן, טיפ-טיפה תגרום לו לחשוד באמן, הוא, מה יקרה לאמן? אמר רבי גמליאל, עדיין אנו צריכים למודעי, דתניה רבי אליעזר המודעי אומר, קנאתו כנע... במלך, קנאתו בשרים. זאת אומרת, הוא יצרה בכוונה קנאה ביניהם. רבא אמר לפני שבר גאון, כלומר, רצתה להעלות את המן הכי למעלה, רק אין זה מוזמן למשתה אצל המלך, כי אם אין, אין קראו למלך, כי אם אני, נכון? המן מתלהב. לפני שבר גאון, כמה שיותר גבוה כדי שכשהוא ייפול, ישבור את המפרקת. אביי ורבא אמרו שניהם, בחומה משית את משתיהם, כלומר מתוך המשתה, אז הוא, הוא יפסיד. ואז הגמרא מסיימת, אשכחי רבא ברבוע לאליהו, כן, אז רבא ברבוע נפגש עם אליהו הנביא. אמר לו, מי מהסיבות צודקות? אמר לו, כמנחזיה אסתר ועבדה אחי. מה ראתה אסתר שעשתה כך? אמר לי, כחולו תנאי וכולו אמורי. כל הסיבות צודקות. עכשיו תראו רבותיי, רבותיי, כל הסיבות צודקות, יפה מאוד. מי היחיד שלא חשב ככה? מרדכי, נכון? מרדכי לא אמר לה לעשות את כל הדברים האלה, להזמין את המן, כדי שהוא יהיה לידה, כדי שהמלך יקנא בו. כל ה... הת... זה תככים תח... של חצר המלוכה. מרדכי הוא לא הבן אדם לדברים האלה. מרדכי הוא איש יהודי, לא יכרע ולא ישתחווה. זאת אומרת, שמור... אסתר בעצם שילבה מאמצע המגילה, כשאסתר לובשת מלכות, מתלבשת בה שכינה, אבל אסתר לא הופכת להיות מרדכי, אסתר משלבת את שני העולמות. מצד אחד היא עדיין בהסתרה, היא עושה את זה עם התככים, המ... היא עושה את זה לפי הכללים הפרסיים. אבל מצד שני, היא הסתהר, נכון? היא כוכב השחר, היא זורחת, היא עולה. אבל היא עולה לאט-לאט. לפי המציאות, לפי מה שאפשר. כי אם אתה מתנהג כמו מרדכי, במציאות שלא יכולה להכיל את זה, אז מה קורה? המן רוצה להרוג את כל היהודים, נכון? לא שמרדכי עשה לא טוב, מרדכי עשה, עשה נכון. אבל אם האור גדול מדי, אז כמו שהספרים שה, כתוב בהם, כשהאור חזק מדי, אז הכלים נשברים. אתה צריך להתאים את ההתנהגות שלך למה שהעולם יכול להכיל, אומרת אסתר. אז שכנעת אותי, אני אקום ואני אפעל, אבל אני אפעל לפי הכלים שאפשר לפעול בהם. ואיך המגילה נקראת? אז היינו יכולים להגיד, המגילה צריכה להיקרא מגילת מרדכי, נכון? כי מי הציל את העסק? מרדכי הציל את העסק. מרדכי הלך לאסתר ושכנע אותה לגשת לאחשמרוש. לה, לה, אבל אנחנו יודעים שהמגילה נקראת מגילת אסתר? וזה לא סתם נקרא כך. כי המגילה בעצמה אומרת, ותכתוב אסתר המלכה, בת אביחיל, פתאום, כן, עכשיו כתוב בת מי, נכון? בת אביחיל, ומרדכי היהודי. לא כתוב, ויכתוב מרדכי היהודי ואסתר המלכה. אז מי, מי הכותב הראשי של המגילה? אסתר. אז נקרא מגילת אסתר. ותכתוב אסתר המלכה, ומרדכי, כן, גם הוא היה שם. כי אם אסתר הייתה עושה מה שמרדכי רצה ממנה, היא הייתה לא ניגשת למלך, אני יהודי... מה זה? הוא היה הרוג אותה. זה לא היה הולך לשום מקום. זה לא היה הולך לשום מקום. אסתר הצליחה לשלב, מאמצע המגילה ואילך, אסתר מצליחה לשלב מצד אחד את האקטיביות של מרדכי, את השורשיות שלו, את האותנטיות שלו, את ההכרה במי הוא, ומצד שני לפעול לפי מה שהמציאות מאפשרת. וחז"ל דורשים את זה מאוד יפה. אמר רב שמואל בר יהודה, שלחה להם אסתר לחכמים, קבעוני לדורות. אסתר ביקשה לקבוע את פורים. בואו תעשו חג פורים בבקשה, את יום פורים. חכמים שלחו לה קנאת מעוררת עלינו לבין האומות, אמרו לה, מה אנחנו צריכים את זה? אנחנו נחגוג את פורים, את יודעת מה יגידו עלינו? יכתבו בניו יורק טיימס שהיהודים רוצים להרוג את הגויים. והאיראנים עד היום, הם אומרים ש... אני צוחק, אבל אני לא צוחק, הם כותבים את זה, הם אומרים שהיהודים עשו להם ג'נוסייד, רצח עם. היהודים עשו רצח עם לפרסים, נכון או לא נכון? כן. אז החכמים אמרו לו, מה אנחנו צריכים את זה? אנחנו נחגוג את זה, אלפיים שנה אחר כך יזכרו לנו מה עשינו. קנאת מעוררת עלינו לבין האומות, את עושה אנטישמיות. שלחה להם, כבר כתובה אני על דברי הימים למלכי מדעי ופרס. אמר להם, לא, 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 לא הבנתם. אני עובדת בשכל, אני עושה את זה מתוך המלכים עצמם, מתוך מלכי מדעי ופרס. אז אסתר אומרת, אנחנו לא עובדים נגד, אנחנו עובדים עם, אנחנו עובדים ביחד. אז יש הבדל גדול בין מרדכי לבין אסתר. מרדכי, הוא איש יהודי, היה בשושן הבירה. אי, איש יהודי צריך להיות ביהודה. באמת, זה לא מסתדר. אז איש יהודי היה בשושן הבירה, ומה קרה? כמעט הרגו את כל היהודים. כי הוא לא מוכן, הוא איש יהודי, הוא לא מוכן לעבוד לפי שושן הבירה, הוא עובד איך שעובדים ביהודה. עכשיו זה דבר מאוד חשוב. כי בלי אנשים כמו מרדכי היהודי, אז אנשים, או אנשים כמו אסתר, היו אולי שוכחים לגמרי מאיפה הם באו, נכון? כי צריך שמרדכי יהיה אומן את הדסה. כי אין לה אב ואם. חשוב שיהיו אנשים כמו... הם נשואים, אומרת הגמרא, הם, הם משולבים, אתה לא יכול אחד בלי השני. כי אם יהיה רק את מרדכי, אז אמן יהרוג את כל היהודים. אבל מי שמצליח בסופו של דבר, הדמות שמייצגת את ההצלחה לשלב את שני הדברים, את המורדכאיות עם האסתר, הדמות הזאת זה דווקא אסתר. היא זאת שמצליחה מצד אחד להיות פעילה, להיות אקטיבית, להיות עקיפה, אבל מצד שני, לעשות את זה בתוך הכלים שהגלות נותנת לה. אז אם התחלנו בשאלה, אז האם אסתר, איך זה יכול להיות? נכון, אתם זוכרים איך התחלנו? אם היא הסוף של הלילה, אז למה היא הסוף של הניסים? אז התשובה, אני חושב, זה שאסתר היא הסוף של הניסים הגלויים. מרדכי הוא איש של ניסים גלויים, נכון? איש יהודי, הוא גלוי. אבל היא הזריחה של משהו אחר. אסתר היא הסוף של הניסים הגלויים, אבל היא הזריחה של היכולת של היהודים לפעול בעצמם. ועל זה אומרת הגמרא בתלמוד הירושלמי. דילמה, דילמה זה סיפור. רבי חייא הרבה, רבי חייא הגדול, ורבי שמעון בן חלפתא היו מהלכים בבקעת הארבל, לפני עלות השחר, וראו איילת השחר שבקע אורה. כן, הם ראו איך השמש מתחילה לאט לאט לעלות. אמר רבי חייא הגדול לרבי שמעון בן חלפתא בי רבי כך היא גאולתן של ישראל. בתחילה קמעה קמעה, כלומר, בתחילה, כמו השמש, השמש זורחת, אתה רואה קו של אור ועוד קו של אור. וכל מה שהיא הולכת היא רבה, ולאט לאט זה מתרבה. ואז הוא אומר, זה, זה הסיפור של אסתר. בהתחלה מרדכי יושב בשער המלך, אחרי זה מרדכי עולה על הלבוש ואת הסוס, אחרי זה הוא חוזר לשער המלך, ואחרי זה מרדכי יצא מלפני המלך בראש מלכות, ובסוף ליהודים הייתה אורה ושמחה. הוא מתאר את זה פה מהזווית של מרדכי, אבל כמו שאמרנו, המגילה נקראת מגילת אסתר. מגילת אסתר היא המגילה של הזריחה של השחר. הזריחה של השחר. אסתר מגלה מי היא, מגלה מה היכולות שלה, ומצליחה להגיע לשילוב הזה, למציאות שבו היא יהודייה, אבל היא פועלת בתוך העולם שבו היא נמצאת, וזה מצליח להביא את התוצאות הטובות ביותר. אז אם כך, זה, זו הסתירה הפנימית בתוך אסתר, אבל הסתירה הפנימית הזאת בין ההסתתרות לבין ההתגלות, זה בעצם היכולת להצמיח... את הגאולה, להצמיח את הישועה בתוך הכוחות שאפשריים במציאות הנתונה. אז זה הלימוד הגדול של פורים. הלימוד של להסתיר את עצמך או להסתתר או להתחפש, אבל מתוך התחפושת, כן, הסתר בתוך תחפושת פרסית, אבל בתוך התחפושת הפרסית הזאת היא מצליחה לפעול למען העם היהודי. זה הלימוד הגדול של פורים, ואני מקווה שנתנו, כולנו קיבלנו איזשהו שיעור, איזושהי הבחנה, איזשהו לקח, אנחנו יכולים לקחת איתנו לפורים, ובעזרת השם נזכה לפורים שמח, וטוב, וגם בריא, וכשם שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו ישועות, ועם אבותינו, בימים ההם, כך יעשה איתנו ישועות, יהפך לנו את הכל לשמחה ולששון בזמן הזה, פורים שמח. תודה רבה. <חל prises> תודה רבה, יישר כוח.